נספור 3, 2, 1 ו... נעים מאוד, אני יפעת לוין, אני סאונדמנית, מקליטת שטח. עוד טיפ, ואז אני מפעילה את הבום פנימה. בום בפריים! למה יש בומן שמחזיק את זה? פתאום שומע בום. הולכים לשמוע היום הרבה דברים שלא מלמדים בבתי ספר. 6 כניסות! וואי, זה שרון. בדיוק. הם באולפן, כן, וזה מה שצולם על הסט. באמצע החדר מכונת כביסה פועלת פול פאוור. בום בפריים. זה בן אדם רציני, לוקח את העבודה שלו ברצינות.